היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. אז היום, יום שלישי, השעה 10:25. יום שלישי לאחרונה הפך להיות היום האהוב עליי. ניקיטוש בבית! הוא עכשיו מקפל את הכביסה. ניקיטה לאחרונה התחיל לקחת ימי חופש בימי שלישי. כמו שאתם יודעים, הוא לומד באוניברסיטה, אז הוא צריך גם זמן ללמוד, כי הוא במשרה מלאה בעבודה. אז עכשיו כל יום שלישי הוא איתי. מן הסתם הוא יותר לומד, אבל עדיין, זה שיש נוכחות של בן אדם בבית, זה תמיד כיף, כי אז אני מרגישה שאני לא לבד. זהו, והוא עובד רגיל מראשון עד שישי, חוץ משלישי ושבת. אז זהו, זה למה אני אוהבת את ימי שלישי. כמו שאומרים, יום שלישי פעמיים כי טוב. אני גם מאוד אוהבת את ימי ראשון, אל תצאו עליי, אבל לא יודעת, אני אוהבת כששבוע חדש מתחיל. כשהייתי בבית ספר לא אהבתי את ימי ראשון. יש מצב שאם לא הייתי עובדת מהבית, אז הייתי שונאת את ימי ראשון, אבל אני וראשון, אנחנו סבבה, אנחנו לא בריב או משהו כזה. אני חושבת שהיום הכי אהוב עליי בשבוע זה יום חמישי או שישי. איזה יום בשבוע אתם הכי אוהבים? איזה יום אתה הכי אוהב בשבוע? בא לי להגיד אף יום. באמת? כן. שישי הייתי אומר, אם לא הייתי עובד בשישי ואז חוזר וצריך להתנות. שלישי בקיצור. גם שלישי לא. ניקיטה לא אוהב אף יום בשבוע. יום חמישי תכלס. נראה לי שהגיע הזמן שנקפל את העץ נוביגוד שלנו, כי נוביגוד היה כבר מזמן. ניפגש שוב בוולוגמס 2022, אומייגאד. סיימנו, ארזנו הכל. פתאום החלק הזה ריק. הקסם נעלם, כי העץ כזה הביא אווירה מאוד חגיגית. אבל כשנגמר נוביגוד, הרגשנו שזה כבר איבד את האווירה. לא יודעת, זה נראה לא קשור כזה. כאילו השולחנות נועדו להיות ביחד. תכלס אני לא כזה סגורה שבא לי להחזיר אותו לכאן. אין לי רעיון למה לשים כאן במקומו. אם יש לכם רעיון מה אפשר לשים כאן בפינה, שזה לא יהיה משהו גדול מדי, אבל כאילו שיהיה באמצע, בינוני. האמת שהתלבטתי לקחת מהחדר עבודה שלי את הסולם הזה. מצד שני אני ממש אוהבת אותו כאן, אז חשבתי על השולחן, אבל אני גם אוהבת אותו כאן. אולי באמת אפשר לקחת את הכוורת של ניקיטה. תשמע, במילא אנחנו לא מתכוונים לגור כאן הרבה זמן, אין טעם עכשיו להשקיע ברמות. נשקיע בדירה העתידית שלנו. למרות שתכלס השקענו יפה, עיצוב שלי. הגיע לניקיטה משלוח מאתר שיעין. הם רצו שוב לשתף איתי פעולה ושאלו אותי אם אני רוצה לבחור משהו מהאתר. וואלה, אני באמת לא צריכה כלום, אבל אני כן זכרתי שניקיטה אמר לי שהוא רוצה לקנות בגדים כי חסר לו. אז אמרתי לו להזמין מה שהוא רוצה מהאתר. אגב, גם לאלרום אמרתי לבחור כמה בגדים, כי גם הוא רצה לעשות לעצמו קניות, אז אמרתי לו, בוא מתוק, אני אביא לך. תרשמו בתגובות לאלרום לעשות הול קניות. אני אראה לו את התגובות שלכם, נראה לי הוא יתרגש. הוא לא מחויב לעלות סרטון או משהו כזה, אבל כולנו רוצים לראות תוכן שלך, אלרום. אנחנו מתגעגעים אליך. כמובן כל אחד בקצב שלו, אם אתה לא רוצה לעשות אל תעשה. גם אחותי סיוון שלקחה הפסקה לאחרונה. תביאו את זה עם שליח, אני מקווה, נכון? כן. לא סחבת את זה. לא, לא, לא. זה המשך למתנת נוביגוד שלך. מתקשרים אליך. נו, חרשו? תודה על הפקה. חרשו? חשבתי שזה יכול להיות מגניב אם כאילו אתה תראה לי את הפריט שבחרת ואני אדרג אותו, למרות שבתכלס זה לא משנה כי הוא לובש את זה בסוף. טאדה! זה הרבה יותר עבה ממה שציפיתי. בעצם מכופתרת. אני מופתעת, הייתי בטוחה אלרום הזמין את זה.
לא, זה אני הזמנתי. כי הוא ממש סטייליסט. לא שאני אומרת שאתה לא, אבל... התחלנו עם האשמות. זה יפה, ממש. כאילו, הייתי לובשת את זה על עצמי. הבד של זה ממש... הבד נעים. כן. מוזמנים לדרג ביחד איתי בתגובות. אני אדרג מ-1 עד 10, 8. ציון גבוה. אולי אני אגנוב לך. לא. לפעמים, בקטנה. אוי, כנראה שזה יקרה. נעליים כאלה לחדר כושר ובכללי. וואי. מרגיש כזה לא איכותי, מן הסתם אי אפשר לצפות עכשיו שהנעל תהיה איכותית כמו לא יודעת מה. אני פשוט חושבת שזה יארס לך מהר. אני פשוט לא אוהבת את הצבע הירוק זית הזה. יפה עליך. אני אדרג את זה 5. זה כזה מעיל ג'קט כזה קליל. נראה לי זה יתאים לסתיו. גם הבד מרגיש אחלה. אני אדרג את זה 7. גם טוב. וואלה, בינתיים אתה מפתיע. אני הייתי בטוחה תבחר פה פריטים... שלא הלב לקראת סוף הסרטון, כן? זה מתחיל... ג'קט ג'ינס שחור. וואלה, זה ממש יפה. אני ממש חושבת שאני אקח לך את זה. זה למה אני בוחר בגדים לא יפים. כדי שלא תחילי אותו. אני מדרגת את זה 9. בינתיים גבוה. אגב, אם אתם אוהבים את הפריטים שניקיטה בחר, אני אשים לכם קישורים של כל הפריטים בתיבת מידע למטה. פיג'מה. האמת אני אוהבת. הבד לא משהו. ליטרלי שקוף, אני רואה את המצלמה. אבל עדיין, זה יפה. אני אדרג את זה 7. פרגנתי. חשבתי תגידי 6. 6, יאללה. אבל פרגנת. זה בסיסי לגמרי, אין לי ממש דעה על זה. חיפשתי את הצבע שיבליט לי את העיניים, זה מבליט את העיניים? כן, כן. אז יופי, צדה. יפה. אני אדרג את זה 6. אגב, אם אתם רוצים להשתמש בקוד קופון שלי, אז הוא תמיד תקף. הוא לא רווחי לי, פשוט תרשמו באנגלית מיכל. זה מקנה לכם 15% הלכה מכל מחיר, לא משנה איזה מחיר. הוא משתלם לכם רק עד 500 שקלים. מ-500 שקלים יש כל מיני קודים אחרים שהרבה יותר שווים. תבדקו מה משתלם לכם. משהו שמאוד הייתי צריך, פשוט קפוצ'ון שחור, זה הכל. היית לוקח את שלי, יש לי כמה. למה צריכה לבאס? האסטרונאוט כזה, קטן, וזה לא הדפס, זה... אפשר להדביק פה כל דבר. סקוטש, איזה מתוק זה. הבד נעים, הוא מחמם ממש. וואלה, מפתיע, הייתי בטוחה שזה יצא בד גרוע. וואלה, אני אדרג את זה 8.5. אני האמת 10 מתוך 10, זה בול מה שרציתי. 10 מתוך 10. ובול מה שקיבלתי. החברות שלי הן 10 מתוך 10. מושלם. אז די לחיות בסרט, 10 מתוך 10. 10 מתוך 10. 10 מתוך 10. זה ככה לא הולך. אני לא מכיר את השיר. לא משנה. Thank you. Next. טוב, רציתי להיות פלאפי. זה מיסטר פנדה. אומייגאד, זה נעים. אבל אתה יודע שאתה תזיע בזה ברמות. כן? זה מחמם ממש. נכון. מתפורר. נכון, זה מנשיר כזה. כן, אני אדרג אותה 6. זה סט שלא היו עליו ביקורות. לא עושים דבר כזה. כאילו, הבד גרוע. יהפוך לכזה כדורים כאלה קטנים. כן, כדורים כאלה קטנים. למרות שזה כן יפה. אני אדרג את זה 8. וואי, זה יפה. יפה, חבל שזה לא באורך שלי. אני פשוט חושבת שאתה תצטרך ללכת לתופרת שתסדר את הקטע של האורך. כן. הייתי מדרגת את זה 9, מלא פיג'מות. כן, אמרתי, אני צריך פיג'מות. נחמד, קצת שקוף מאוד. אני אדרג את זה 6. קפוצ'ון שחור נוסף, אבל הוא בלי כלום. פשוט הקודם היה עם מלא ציורים. אבל זה מהסוג השני, שאין לו בפנים כזה. זה מחמם. אוקיי, אז זה מעולה. זה יתאים לימים שפחות קר. וואלה, 9. לא יודעת איך לדרג דברים בסיסיים. זה היום הזה בשבוע שאנחנו את כל המחזור, גם הקרטונים שכאן. לאן הולך? למחזור. בדיוק. ומה צריך לעשות? למחזר. יפה. זה התזכורת היומית שלכם. מיכל וניקיטה במטבח. מיכל וניקיטה במטבח. מבשלים עם מיכל וניקיטה. היום מכינים קוסקוס עם ירקות. ימי. ניקיטה היה בקניות בסופר. הוא קנה עוף שזה נוסיף לקוסקוס. נכון. מיונז, כל הירקות שאנחנו רוצים. קישור, בצל, גזר. לאן לברך, לאן? תקפתי אותך. תפוח אדמה גם. אני עושה עכשיו הול קניות.
מהסופר. חומוסים מוכנים, כי אנחנו לא רוצים לחכות מהשנה עד שהחומוס יהיה מוכן. פעם אחת רצינו חומוס, כזה. לא הסתכלנו, והיה רשום שצריך לבשל את זה 12 שעות. כי לקחנו חומוס יבש בעצם. חשבתי רק צריך להכניס אותו למים, כזה לבשל חצי שעה, שעה וחצי, גיא. וזהו, התבאסנו, כי רצינו לאכול את זה באותו רגע. מסטיקים, מקסים. וואו. יטריות נודלס, קפה, כי עוד שעה נגמר, סויה, אני אוהבת את האדום, וגם את הצהוב, חמאה, אבוקדו, שאהבת חיינו, כפרה עליהם, קמח, כי אני לאחרונה מכינה מלא מאפים עם קמח, להם. זהו, נגמר. זה הכל. יאללה, בוא נבשל. נשטוף את הירקות, ואז נחתוך אותם. אני בינתיים מתחיל לקלב, בסדר? הוספתי גם כרוב. איזה חתיכות לחתוך כאלה? כן, בערך. כמובן, אתה תחתוך את הבצל, אני אסתכל עליך. אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את ה... פעמון. יפה, ניקיטה. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו תפוח אדמה. אני אשמח שתפרגנו בלייק, ככה זה עוזר להפיץ את הוולוגים שלי לעוד אנשים שאולי ייהנו מהם. זה סבבה. כן. אני מרגישה שאני שואלת אותך כמו שאני שואלת את אמא שלי. אני אמא שלך. פחות. אני לא מעוניינת לצאת עם אמא שלי. סליחה. אני אוהבת את אמא שלי, אבל לא בתור דייט. אתה בעלי, מה זאת אומרת? הפנים הראשונות שראיתי, זה לא היה אתה. אתה יודע מי זאת הייתה? מי שילדה את אמא שלי. תכלס, מה? נכון. תחשוב על זה, בן אדם הראשון שראיתי בחיים, זה לא אמא שלי. גם אתה. רגע, אבל אנחנו כאילו כשאנחנו נולדים, אנחנו לא לוקחים עיניים ישר. אז יכול להיות שכן ראיתי את אמא שלי. אני רק יודע שהתינוקות רואים הפוך. למעלה ולמטה, הפוך אצלהם. באמת? כן, במשך איזה... לא זוכר כמה זמן, אבל זה איזה שעות או ימים אפילו. די. איך נגיד מגלים דברים כאלה? כאילו, תינוק לא יכול לדבר ולהסביר לך. נכון, הוא גם לא יודע מה זה הפוך. נכון. הוא אף פעם לא היה בבית קפה. כן. טבונץ. יפה. הבדיחות של ניקיטה היום בשמיים. אנחנו עכשיו מכינים תכלס ארוחת ערב. זה גם יהיה לנו למחר, לארוחת צהריים. במקום להזמין, מכינים. ככה חוסכים כסף. הכינותי מראש מים רותחים. חתכנו את הירקות, שמנו את הבצל בטיגון, שיהיה קצת יותר טעים. יאללה! טוב, זה המתכון הסודי. לכל מנה ניקיטה מוסיף עלה אחד או שניים. זה, מה זה? עלי דפנה. וזה עושה טעם כזה טעים. עכשיו נוסיף גם אבקת מרק בטעם עוף. כף אחת. די ניחשנו את המתכון, אבל אם יש לכם איזה מתכון ממש טעים לקוסקוס וירקות, אז תכתבו לנו ואולי ננסה אותו בוולוג ככה יותר ברצינות. אם יש לכם איזה רכיב סודי למשהו שמומלץ לשים בתוך המנה, אז אני אשמח לשמוע. זה מזכיר לי את הריחות בבית של אמא. ניקיטה תבלן לנו את העוף, ועכשיו נכניס אותו לתנור. אז עד שהאוכל יהיה מוכן, אני וניקיטה בינתיים נשחק במשחק מחשב. האמת שכבר התחלנו לשחק בו, פשוט זה משחק שהוא... 10 שעות בערך. שזה מטורף, אני לא גיימרית. אבל ניקיטה שאל אותי אם בא לי לשחק במשחק זוגי, שבעצם שני אנשים צריכים לשחק בו. האמת שזה ממש נחמד, כאילו הופתעתי. פעם קודמת ששיחקנו, שיחקנו שעתיים. איך קוראים לו משחק? It takes two. תרתי משמע, צריך שני אנשים. ניקיטה הביא לי לשחק בשלט שלו, והוא ישחק במקלדת ובעכבר. תכלס זה כמו סרט, שני הורים, אני האמא והוא האבא, ויש לנו ילדה, אמן, בעזרת השם יום אחד. אנחנו רוצים להתגרש, והילדה לא רוצה שנתגרש. הילדה בטעות הופכת אותנו לבובות. אנחנו בעצם רוצים להפוך חזרה לבני אדם ולהיפרד אחד מהשני, אבל איזשהו ספר בא אלינו ואומר לנו, אם אתם רוצים להגיע לילדה, ושהיא תציל אתכם, אתם צריכים לעבור את כל המכשולים שאני מביא לכם בדרך. אני מאמינה שהסוף יהיה טוב. שנהיה ביחד אולי. אני עם המשקפיים, האמת שזה די דומה לנו, סתם לא. אנחנו ממשיכים מאותה נקודה ששיחקנו פעם קודמת. אוי. אוי, זה היה האיש הרשע הגדול. רגע, מה אני צריכה לעשות? לראות עליו? לא, לא, אימא, לאימא, לאימא. תסתובבי, הוא פה, מיכל. בוא אליי, בוא, אני אראה לך מה זה. בום, בום, נראה אתכם. תנסו אותי. פיו, פיו. אוי, לא, הם באים אליי. מה עושים? מה עושים? איך אני עושה את זה?
זה? בטעות, אני לא מבינה את המשחק! לא! שנינו מתנו? כן. אני אראה לך מה זה. כן, אני לא... אופה! יפה! וקבלו אותי! אוי, מה עשיתי עכשיו? תפסיקו! מה כואב להם? מה? מה? כואב לכם לראות בן אדם חי? הנה, אני קום, נקמה. בום! לא מתעסקים איתי. לא! הנה. יאס! יאס! אומייגאד! וואי, איזה צ'מפיון! Why haven't you killed the traitor? save us. Yeah, I'm special. ומוסיף את החומוסים לסיום סיומת. עכשיו נכין את הקוסקוס, זה ליטר לשתי שניות. בון אפטיט, בייבי. יאללה, בוא נראה איך יצא. טעים. באמת טעים. ימי, אין מי טעמי. כל הכבוד, מיכי. לא חיים. חיים. גם אתה הכנת. נכון. מלא המליצו לנו לראות את הסדרה מניפסט, זה בנטפליקס וזה עכשיו מקום ראשון בישראל. ספרו לי אם אתם אוהבים את הסדרה, מקווה שנתמכר. מקווה שתהיה סדרה טובה. אז אנחנו מקווים שנהנתם מהוולוג ושיהיה לכם יום נפלא. תשכחו לחייך. ביי יוש.